יום שישי בצהריים, אנחנו כאן בדרום תל אביב, דרום תל אביב אפילו. אני דיברו איתי על רוק אנד רול, מסיבות, איזה כוכבת מטורפת, מוזיקה, אלכוהול, במקום לעשות קניות ולנקות הבית. שמתי כובע ומשקפיים שאולי לא יזהו אותי ככה, אני חושבת שזה פה. אתם לא מבינים כאילו? מה היה? למה מינה? מה הבוסקילה אוכלת עוגה? לא, זהו, נתפסה. לילך, איך אתם מגישים למאיה עוגות כשהיא רסתה 10 קילו בשביל הקמפיין של גו אנדר? אני כבר לא בקמפיין. לא חייבת להיות שדופה מגעילה, אני יכולה להיות טיפה נשית. גם עליתי, אני עליתי איזה 4 קילו, אז בסדר, הכל בסדר. זמרת השנה, רינגטון הזהב, אשת המוזיקה של 24, מה לא? איך את מקבלת את זה בכלל? איך את כזאת מגה סטאר? זו שאלה שלא חשבתי עליה אף פעם, לא חשבת על עצמי כאל מגה סטאר, לא קמה בבוקר ואומרת וואו, איזה כוכבת על אני. את הולכת להוציא אלבום חדש. מה יש לך לספר עליו? אנחנו רק בשלבים של איסוף חומר, ואני מאוד נהנית. אני עובדת עם מפיק מוזיקלי, שזה היה היום חלום ילדות מבחינתי, שזה לואי להב. וזהו, בינתיים צ'אט, זה התחלה. לא רוצה, טאץ' ווד, לא מדברת על זה. אז 5 שאלות שהייתם רוצים לשאול את מאיה בוסקילה. מה את עושה ביום שישי בערב? אוכלת ארוחת ערב עם המשפחה. איזה חלק של הקרמבו את אוכלת קודם? לא, אני מאלה שאוכלים את הכל ביחד. מה הפנטזיה הכי גדולה שלך? לעשות את מה שאני עושה עד גיל 60 מספיק לי. ממי היית רוצה לקבל מסאז'? מאח שלי, יש לו אח לידיים. עכשיו כשסלקום יוצאת עם אירועי ווליום בדרכים, כל חמישי אירוע במקום אחר בארץ, איך את התמודדי עם כל הנסיעות האלו? לא, אין לי בעיה, את יודעת, אני כבר חרשתי את הארץ על... בכל זווית שהיא. יש הבדל, לדעתך, בין הקהל בתל אביב לבין הקהל שמחוץ לתל אביב? הקהל בפריפריות, כאילו, אני מתה עליהם, שתדעי לך. הם לא באים לבחון אותך, הם באים פשוט ליהנות מההופעה. הם באמת באמת אוהבים את מה שאתה עושה, הם לא... הם לא מתנסים מעליך. אני החלטתי, אני רוצה להיות מאיה בוסקילה. אני רוצה לשבת ליד הנהג. אני רוצה שיכינו לי קפה. אני רוצה שתחכה לי עוגת שמרים שוקולד. מאיה, לחיי עוגות השוקולד. כן, אבל לא הרבה, מעט, ככה, בקטנה. לא להגזים. לחיים. אני נזכר שחלכת אחריי. איזה עד כאילו שאת מדברת, תגידי. היום שישי. חייבים עוגה.